ארגון תחרות בין המתנדבים שהמציאו פטנטים לטובת אוכלוסייה נזקקת. 6 פטנטים הגיעו לגמר שהתקיים בנוכחות שר המדע והטכנולוגיה, שיבחר את הפטנט הזוכה. פז רובינזון, הוא פגש את המתחרים, ובמיוחד את הפטנטים. הנה. אחד מהפטנטים שאנחנו נציג לכם כאן ביצרה, זה מתנדב בשם יונתן, שהמציא פיתוח שבודק את המכשירים האלה, שאלה למעשה משככי כאבים, שנותנים כאן בנקודות ההשאלה במרכזים של יצרה. שלום יונתן. שלום. טוב, בוא נדבר קצת על למה בעצם אנחנו צריכים את הפטנט הזה, שעוזר לנו לבדוק בצורה מאוד קלה אחרי שמחזירים את המכשיר, אם המכשיר תקין או לא תקין. כאשר אנחנו מגבירים עוצמה, גם העוצמה נראית כאן, בגולה הזאת. והמהירות של, של האור. והמהירות והקצב של פתיחה וסגירה של הפולסים. פטנט נוסף זה הפטנט של לוי, המציא כאן בבית המלאכה, שהוא בעצם אין ליפט לכיסאות הגלגלים. יש לי אפשרות להפוך אותו לכל הכיוונים. זה ניתן לכיוון לכל הסוגי הכיסאות בכל המצבים. הכיסא הזה, שמנואלה מחוברת לאחד מהצדדים שלו, שבעצם יכול להתכוונן, להיפתח ולהיסגר לפי אורך המרחב שאליו נכנסים. שלום לאיתן. שלום וברכה. מאיפה הגיע הרעיון הזה? הרעיון הזה הגיע בעצם בתים שהדלתות שלהם צרים והכיסא לא עובר. מה עושים במקרה כזה? צריך להוציא את הנכה מהכיסא, את המוגבל מהכיסא, ואז להרים אותו, להעביר את הכיסא מהדלת, ואז להחזיר אותו. אז חשבנו על רעיון. המכונה הזאת היא מכונה שעוזרת לאנשים קשיי נשימה לנשום במהלך הלילה. קשיי הפסקת נשימה. הפסקת נשימה שמתרחשת באמצע הלילה, זה דוחף אוויר לתוך הריאות, והאדם בכלל לא מרגיש, ברגע שהוא מתרגל, הוא בכלל לא מרגיש את זה וישן רצוף כל הלילה. אמרתי שהיה לכם קושי בעצם לבדוק את המכשיר הזה אחרי שהוא חוזר מהשאלות, ועכשיו אם פיתחת את המכונה הזאת, שמה היא עושה? המכונה הזאת עושה, היא מודדת את הלחץ שהמכשיר מייצר, כי הלחץ מאוד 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 נמוך. עכשיו אני מפעיל את המכונה, צריך להראות לי 9. בוא נראה פה, איפה נמצא החץ. הנה, כן, החץ. 9 בדיוק. 9 בדיוק. אכן הבדיקה עבדה. הפטנט הזה הגיע מבקשה של אנשים שהיו צריכים להכניס את הרכב, לרכב את הכיסא גלגלים, וגם את האבא לצופף אותו פנימה. זה היה קורא את ריפודים, לחלך את האוטו, ואנשים היו מוגמת נפש. גם שזה הילדים וההורים ההורים שלהם משתמשים בזה, זה לא היה להם הרגשה טובה. המתקן הזה מחובר בבגז כמו באופניים. הצורך בא, דבר ראשון, מהצורך של החמצן לילדים. אנחנו יודעים שעודף חמצן לילדים, הוא מביא נזק לילד, לתינוק מיוחד. ואז חשבתי, איך אני פותר את הבעיה שלי, לקבל חמצן ושלא יקלב עודף. אתה יכול לבדוק אצלי מה המצב אצלי? בוא נראה כשאני בסדר ואני לא... כן, ושלא להלכת. בוא נראה, כן, כן. אני צריך שהציפורן יהיה... ציפורן? יש לי פה עין אלקטרונית, וזה, ואת האדום הזה אני שם על הציפורן, כן, ו... הוא בודק. הוא רואה שהוא נותן בכל העוצמה חמצן, משהו חסר אצלי. לא, לא, הוא נותן בעוצמה כמה שכיווננו אותו, כן? עכשיו, באותו רגע שיעלה, ניתן לו לאט לזהות, כן? אלא אם כן, אתה מעשן ו... הנה, הפסיק, ברוך השם, הכל בסדר, המצב הרפואי הוא טוב. יפה. ברכות לזוכים העתידיים.